שלום לכם וערב טוב, ועכשיו לנושא הבא שלנו. בסניף שיכון בפתח תקווה מתקיים הערב ערב פרידה, הם עושים את זה בצורה של אוסקר. בואו נעבור לכתבנו בשטח, יורם מלנו. שלום לך, כאן יובל. היום הולך להתקיים טקס, חבל לך על הזמן. טקס הולך להיות בסניף שיכון, הולכים לעשות פה משהו מדהים, מדהים. אתה לא מבין, אני מרגיש פה את האווירה המתרגשת באוויר, הולך להיות פה משהו, עבר לך על הזמן, עבר לך על הזמן. לזוכת הפרס, המדריכה האהובה, טלי. נולדה ב-1997 בברזיל, כינוי קטנטונת, תחביבים, מהפכה עם בנים, סוד, אוהדת ארגנטינה. ילדים אני אוהבת, לא מרפה ולא עוזבת. נבטים עכשיו ניצנים, לא נורא, הם הקטנים. נמשיך ונרדוף אחריהם, אני ממש כמו אמא שלהם. אני משקיעה זמן חשוב לעזור שוב ושוב, את אביחי אני אוהבת ובשימי מאוהבת. לא, סורתי משהו אחר. זה לא עדתי, שלום לרון ואוהד! שלום שירה! אתם מתרגשים? אש! עד כמה מ-1 עד 10? 3, 4 ו-10! לא יותר מ-10? קצת יותר. אנחנו כאן עם נאורי דואק, פוליטיקאי צעיר. אני רוצה לשאול אותו שאלה, מה דעתו על חוק הגיור? נאורי, מה אתה חושב על חוק הגיור? קודם תעיף את הגברת. סתם. עכשיו, רבותיי, חוק הגיור זה אסון למדינת ישראל. צריך להשמיד, להרוג ולהרוס כל איש שחושב על זה. לא להרוג אותו, אבל אין חוק כזה, לבטל אותו. קייל וטלי לרעיון אישי וצמוד. אז אני מאמינה שאתן מתרגשות, כמו כולנו, בכל זאת סיכום של שנתיים מדהימות, מלאות בעשייה. למה אתם הכי תתגעגעו בסניף? למד"שית ולחניכות. לחניכים, סתם. לשימי. לחוברי אבל גם, נו. סתם לא, לכם באמת לצוות, באמת שהתגבשנו ואין עליכם באמת אבל. לצוות, לאווירה הסניפית בכללי, לחודשי ארגון, אין, על הכל באמת. Je n'ai pas pris tout de ma frisson, je n'ai pas pris de l'élément, de l'échiqueux. Je n'ai pas pris de l'adraka. J'ai le coin, des trous tout trois. J'ai le coin, je n'ai pas parlé français, j'ai madame. J'ai baguette. Corazon. Oh, c'est le padre de TC? Oui, j'ai mon de le coin. De trois. Merci. אז איך אתם מסכמים את התקופה הזאת? האמת, עוצמתי ביותר. תקופה עוצמתית, כל השנתיים האלה היו באמת מטורפות. כל המלא שטויות של מסעות ודי מחנות היה מטורף. וגם עם צוות נאמן כמובן, היה אחד הדברים הטובים שהיו, בלי ספק. שלום רבותיי, שלום לך דני, כבר חזרנו אלינו שוב. פה אתם יכולים לראות, כבר נגמר הקטע המרכזי. עכשיו אנחנו נעבור תורם ונשאל אותם. שלום לך שלמה, כמה אתה מתכנן לתרום לישיבת הרמו החדשה שנבנית? מלא כסף. עכשיו נעבור לעופר אליהו. כמה אתה מוכן לתרום לנטילת ידיים? תשמע, אני אגיד לך את האמת. מחד גיסא, זה חשוב. חדרת ברוב המדרת מלך, לבנות ממש מבנה קודש.
ממיטב כספי הייתי שם על זה. ממיטב כספי, לדוגמה, אלון, מכל הכסף שהוא עושה מהווינר. הוא יכול לתרום מלא! אבל בעזרת השם שנזכה לתרום, בעזרת השם, אמן. אתם רואים פה הקהל צמא לתרום! יש פה צמאון רב. דני, בוא נבדוק אולי עוד אחד. שלום לך יובל לונגר, מה אתה מוכן לתרום לשבט הר המור? אני מוכן לתרום את היופי שלי. את המה? את היופי שלי, את המורית. הנה, את היופי שלו, הוא כבר תורם. אתה רואה, אנחנו רואים פה צמאון של האנשים. דני, אני אומר לך, האירוע פה חבל הזמן. בחזרה אליך, דני. תודה לנאמן המדהימים והיקרים, ואני אגיד את זה נטע. תודה רבה לנאמן המדהימים והיקרים והמושלמים שעשו פה ערב הרבה יותר מושקע ממה שעשינו לנעלה, אני מודה. אני חושבת שכן, לא, בסך הכל היה ערב מוצלח, היה סבבה. אני רוצה למסור דשים. אם אין פה דף אז לפחות שזה יהיה בכתב, בעל פה. אוקיי, דש ראשון לברדה איכמה, שלא משנה מי זאת, סתם, יש לה דש מחוברי נטו, רק חוברי, לא אף אחד אחר, כי כל השאר זה אהבה חד צדדית שלה אליהם, אז כאילו חבל לאכזב אותה, אתם מבינים? זה פשוט נורא. אוקיי, דש לאביה, אריאל מוסר לאביה דש חמחם.